שלום. איגוד הכירורגים וחוג המתמחים בכירורגיה מזמין אתכם לצפות בסרטון הדרכה לקראת בחינת ההסמכה. היא בחינת שלב ב' בכירורגיה כללית. הנה הגיע הזמן שלכם לגשת לבחינה. רוב ההתמחות מאחוריכם וסוף ההתמחות מתקרב במהרה באופק. זה הזמן להוכיח לעצמכם ולקולגות במחלקה שאתם ראויים לתואר מומחה בכירורגיה. מטרת סרטון זה היא להנגיש את הבחינה וכל מה שמסביבה ולעזור לכם להתכונן נכון לקראתה. נציג בפניכם את בחינת השלב ב' בכירורגיה כללית. נציג את התנאים שכל מתמחה חייב לעמוד בהם טרם נרשם וניגש לבחינה, את מבנה ואופי הבחינה, את סדנת ההכנה לבחינה שאיגוד הכירורגים מקיים לפני כל מועד בחינה. נדבר על כיצד ניתן לגשת לבחינה באופן שיאפשר לעבור את הבחינה בקלות, ולבסוף נדמה סימולציה של המבחן כפי שמתרחשת ביום הבחינה, עם שאלה עדכנית מאחד המבחנים האחרונים. בחינת שלב ב' בכירורגיה היא אחד מהשיאים של ההתמחות בכירורגיה. מטרתה להוכיח לבוחנים שהם מבחרי הכירורגים בארץ שהמתמחה הנבחן מתאים להיקרא מומחה בכירורגיה בישראל. למעשה, מטרת הבחינה להראות שניתן לסמוך עליכם כרופא בכיר, ככונן כירורגי או ככירורג אחראי בחדר הניתוח. בחינות שלב ב' מתקיימות פעמיים בשנה, במועד סתיו ומועד אביב. הרשמה למועד סתיו מתקיימת במהלך חודש יולי. הרשמה למועד אביב מתקיימת במהלך חודש דצמבר. למועד סתיו רשאים לגשת מתמחים שבתאריך 30 לאוקטובר תיוותר להם שנה לסיום ההתמחות. למועד אביב התאריך הקובע הוא 30 למרץ של אותה שנה. לתשומת לבכם, הזכאות לגשת לבחינה נבדקת על פי תאריך פתיחת פנקס ההתמחות. הרשמה לבחינה נעשית באמצעות ממשק אינטרנטי באתר המתמחים. לפני הרשמה כדאי לבדוק בפנקס ההתמחות את מועד פתיחתו. זה למעשה התאריך שקובע זכאותכם להיבחן. נקודות חשובות בזמן ההרשמה. תוודאו שבפנקס התמחות יש רצף בתקופת ההתמחות, שכל המנהלים חתמו בתחילת הרוטציה ובסיומה. אם יש הפסקות כמו חופש, חופשת לידה, חלט, יש לציין בפנקס. תסרקו את הפנקס, אם זו בחינת שלב ב' הראשונה, תתבקשו לשלם מחיר מלא. אם זו בחינה חוזרת, תשלמו מחיר מופחת. למחזיקי כרטיס רופא של הר"י יש 17% הנחה. על טופס ההרשמה הדיגיטלי יחתום מנהל המחלקה ויו"ר ועדת התמחות. מי שאינו נמצא בהתמחות יציין בעת ההרשמה שהוא ניגש עצמאית. עם סיום ההרשמה, רשימת הנבחנים תועבר ליו"ר ועדת הבחינות לשם שיבוץ הנבחנים והבוחנים. אנו עושים מאמצים גדולים לא לשבץ בוחנים ונבחנים שמכירים אחד את השני. כחודש לפני מועד הבחינה תקבלו למייל האישי מכתב הזמנה עם שעה ומקום הבחינה. והנה היום הגורלי הגיע, יום הבחינה. בבוקר הבחינה, נציגת מחלקת הבחינות תפגוש אתכם במקום ההתכנסות, היא תמסור לכם תדרוך קצר, תקבלו דף ובו סדר כניסתכם לתתי הוועדות. יו"ר ועדת הבחינה יסביר על הבחינה, ומשם נעבור לחלק הראשון של הבחינה, כתיבת דוח הניתוח. עם סיום כתיבת הדוח, משגיחים יכוונו אתכם לקומת הבחינה. שם יעמוד לרשותכם חדר המתנה עם קפה ושתייה קרה. בחדר זה תתבקשו להשאיר את החפצים שלכם. לחדר הזה תחזרו בהפסקה שיש במהלך הבחינה ובסיומה. מה חשוב להביא ביום הבחינה? תעודה מזהה כוללת תמונה ומספר זהות. מומלץ להביא שתייה ומזון. קפה יש בחדרי המתנה. עם תחילת הבחינה תתבקשו למסור את הטלפון הסלולרי כבוי או כל מכשיר תקשורת אחר לידי מארגני הבחינה. תמסר לכם מדבקה עם שמחה או תדביק על המכשיר לצורך הזיהוי. המכשירים יימסרו עם סיום הבחינה וקבלת התוצאות. שעת סיום הבחינה תלויה במספר גורמים ולא ניתן למסור צפי מראש, לכן יש להיערך בהתאם. אם במהלך הבחינה תיתקל בהתנהגות חריגה עלולה לפגוע בבחינה, יש לדווח לצוות הבחינות בזמן אמת. אם לא תדווח באופן מיידי, לא יהיה ניתן לטפל במקרה זה בדיעבד. במידה ואינך מכיר היכרות אישית עם אחד הבוחנים, נא להודיע למארגני הבחינה. תוצאות הבחינה יימסרו באופן אישי בסיום הבחינה על ידי יושב ראש ועדת הבחינה או מחליף מטעמו. אנחנו ממליצים בחום להיכנס לאתר המתמחים ולקרוא את ההנחיות הנוספות לבחינה. נשמח לענות לכל שאלה ולעזור באמצעות ממשק הפניות האינטרנטי שלנו או דרך המוקד הטלפוני. בהצלחה בבחינות. מתכונת הערכה בבחינה תתבסס על 12 תחנות או ועדות מתחומי הכירורגיה השונים. תחנת כתיבת דוח ניתוח, מחלות השד, קולון ורקטום, ושת וקיבה, כירורגיה אפטוביליארית ולבלב, טראומה,
כירורגיה דחופה, כירורגיה בריאטרית ומטבולית, דופן בטן, כירורגיה אונקולוגית של תכלול מלנומה וסרקומה, כירורגיה אנדוקרינית והטיפול הפרי-אופרטיבי בחולה הכירורגי, כולל תזונה, מאזן חומצי בסיסי וכדומה. משך הבחינה בכל תחנת ידע הוא כ-25 דקות. זמן מעבר בין תחנה לתחנה כ-5 דקות. משך הבחינה בתחנת דוח הניתוח כ-45 דקות. אחרי 6 התחנות הראשונות היא הפסקה בת 10 דקות, ובה יתאפשר לנבחנים לשתות ולאכול. בכל תחנה היו שני בוחנים שהם מומחים בשטח הנבחן, קולורקטום, טראומה, שד וכולי, ומשקיף. כל מומחה יעריך את ידיעות הנבחן בנפרד וללא דיון ביניהם. בסוף המבחן תתקבלנה 24 הערכות שונות על תפקוד המתמחה בבחינה. הערכת הנבחן תהיה בציון עובר, לא עובר או נכשל ומצטיין. ציון המעבר הוא 80, והומר הנבחן חייב לקבל ציון עובר ב-19 הערכות. בכדי להצטיין על הנבחן לעבור בכל 24 הערכות, כאשר בלפחות 10 מהן מצוין בהצטיינות. בתחנת כתיבת דוח הניתוח יידרש המתמחה לכתוב דוח ניתוח באופן מלא, בהתאם לפירוט הקליני בסיפור המחלה. על הנבחן יהיה לבחור את הניתוח והגישה הניתוחית, גישה פתוחה או לפרוסקופית, ולתאר את פרטי הניתוח. דוח הניתוח מתחיל בפירוט האינדיקציה לניתוח, הכנת החולה, אנטיביוטיקה פרופילקטית, DVT פרופילקסיס, טיהור זיהוי החולה, טיים אאוט כפול 2, תיאור הניתוח לפרטי פרטים, כולל שימוש בחוטים ומחלבים ופירוט הוראות לאחר הניתוח. כתיבת דוח הניתוח תארך לכל הנבחנים במקביל ולפני יציאה לתחנות הבחינה. בית הכניסה לכל תחנה על המתמחה להציג את עצמו לבוחנים בשמו המלא. אין למסור את המוסד בו הוא מתמחה, ולבוחנים אסור לברר פרט זה. הטלפונים הניידים יאספו לפני תחילת המבחן. אין להקליט את מהלך הבחינה, והמתמחה שימצא כי כך עשה, בחינתו תיפסל לאלתר. אין לשוחח עם הנבחנים האחרים במהלך ההפסקות. בתום המבחן, על הנבחן למלא טופס משוב. הסילבוס לבחינות ההסמכה מבוסס על ספרות העדכנית, המהדורות המעודכנות הקיימות של הספרות הכירורגית המקובלת, על העיתונות ומאמרים מעיתונים זמינים ומקובלים עד 3 חודשים טרם הבחינה, וכן על עדכונים מתוך מערכת ה-NCCN. עד יום הבחינה אמור המתמחה להכיר על בוריו את החומר התיאורטי מספרי הלימוד המומלצים, אך לא רק. על הנבחן לגלות ידע ושליטה בספרות מקצועית ובמאמרים רלוונטיים, עם דגש מיוחד על נושאים שבמחלוקת, תוך כדי היכרות עם הגישות השונות המקובלות. לא ניתן להסתפק בגישה המקובלת במחלקה, בהתמחה וסיים את התמחותו. יש להכיר לעומק דרכים נוספות לפתרון הבעיה ככל שקיימות. ההכנה לבחינה מסתמכת על מספר אלמנטים. לימוד ליד מיטת החולה במהלך שנות ההתמחות במחלקה בהתמחה. הכשרה זו מקנה לנבחן יכולת ניהול מקרה, דיון על הגישות לטיפול נאות, כולל הגישה הניתוחית. לימוד תיאורטי מספרי הלימוד במהלך כל ההתמחות, וטרם הבחינה, סיכום של הספרות המקצועית הרלוונטית. לשם כך, זכאי הנבחן לחודש חופשה בתשלום, בו עליו לנצל את הזמן על מנת ללמוד את החומר התיאורטי. עד כה היה מקובל שמתמחים נחשפים לסימולציות בחינה בפגישות עם מומחים מבתי חולים ברחבי הארץ. בממוצע פנה מתמחה ל4-5 בתי חולים שונים במהלך תקופת ההכנה לבחינה, ובהם פגש מספר לא מבוטל של מומחים לצורך ההכנה לבחינה. היתרונות של דרך זו אינם ברורים. הסימולציות מדמות בחינה ומעמידות את הנבחנים במבחן המציאות של מחלקות שונות בארץ, ובפרופורציה להכנה של נבחנים אחרים, איתם הם מבצעים את הסימולציות. עם זאת, החסרונות רבים. המתמחים נוסעים מאות קילומטרים בתקופת ההכנה לבחינה, וישנו קושי רב לסטנדרטיזציה של ההכנה, ולעיתים קרובות ההכנה בין מועד אחד למשנהו שונות באופן מהותי. לאור כל זאת, איגוד הכירורגים באמצעות ועדת החינוך ראה לנכון ליזום קורס השתלמות הכנה מוסדר לבחינות ההסמכה.
מטרות הקורס הינם דיון על מקרים ונושאים להם אין חשיפה מלאה ומתמשכת בכל בתי החולים בארץ, מניעה של אותה נדידה של המתמחים בתקופת תרם הבחינה, ושוויון הזדמנויות בין המתמחים ברחבי הארץ ללא קשר לבית החולים ממנו מגיע המתמחה. יש לציין כי הקורס אינו מהווה תחליף ללימוד החומר התיאורטי תרם הבחינה, ומטרתו העיקרית הינה עזרה בהתמודדות מול מעמד הבחינה וניהול המקרה בבחינה. הקורס מתקיים פעמיים בשנה, כחודש עד חודש וחצי תרם מועד הבחינה. תזמון ההשתלמות יאפשר לנבחנים מצד אחד זמן מספק ללמוד את החומר התיאורטי ולהתכונן אל הקורס עצמו, ומצד שני זמן מספק על מנת לשפר את הנדרש בשיפור תרם הבחינה. מבנה הקורס הוא של סדנה בת יומיים. היום הראשון כולל הרצאה בנושא עמידה מול קהל והתמודדות עם בחינה בעל פה, דיוני מקרים בנושאים שונים כגון שד, מלנומה, כירורגיה אנדוקרינית ועוד נושאים אחרים שעולים כבעייתיים בסטטיסטיקה המתקבלת מוועדת הבחינה. היום השני כולל סימולציות אישיות בקבוצות קטנות, סוג של מדמה בחינה שמנוהלות על ידי מומחים מרחבי הארץ. הסדנה איננה חובה ונושאת עמה עלות מינימלית, אך המשובים מקרב המשתתפים בסדנאות הקודמות לא משאירים ספק לגבי יעילות הסדנה בהכנה לבחינה. אשמח לראותכם בסדנה הבאה ובהצלחה לכולם בבחינה. בשנים האחרונות אני משמשת כיועצת למועצה המדעית במטרה לשפר את איכות בחינות ההסמכה ברפואה. כשאני אומרת איכות, אני מתכוונת בעיקר לאיכות פסיכומטרית, כזו המאפשרת להיות בטוחים שתוצאות הבחינות הן אמינות ושההחלטות המתקבלות על בסיסן ראויות. אני רוצה לתאר בפניכם בקצרה שלושה מדדים של איכות פסיכומטרית, להסביר כיצד אלו באים לידי ביטוי בבחינה שאתם עומדים לעבור, וכיצד אתם יכולים להשתמש בידע הזה כדי להגדיל את סיכויי המעבר שלכם. מהימנות היא המדד שמבטיח שתוצאות המבחן יציבות ואמיתיות. כלומר, שהן אינן תלויות בגורמים מקריים, אלא רק בחישוריו של הנבחן. מה עלול לגרום לירידה במהימנות במבחן שלכם? ראשית, הבוחנים. נבחן שנפל במקרה על בוחן קשוח יותר, סיכוייו להצליח נמוכים, בעוד שאם במקרה היה נופל על בוחן אחר, סיכוייו היו גבוהים יותר. שנית, שאלות המבחן. נבחן שנפל במקרה על שאלה קשה, סיכוייו להצליח נמוכים, בעוד שאם במקרה היה נופל על שאלה קלה יותר, היה מצליח יותר. אז כיצד אנו מבטיחים את מהימנות המבחן? דבר ראשון, ריבוי תחנות בלתי תלויות. במבחן שלכם יש 12 תחנות, ובכל תחנה שני בוחנים. עיקרון זה מבטיח שהמשקל של כל בוחן בציון הסופי הוא יחסית נמוך, כך שהשפעת ההבדלים המקריים בין בוחנים מצטמצמת מאוד. ובנוסף, שאלות אחידות לכל הנבחנים הכתובות מראש. כל השאלות במבחן נכתבות מראש ועוברות הגאות של ועדת הבחינות. ומה כל זה אומר לגבי התפקוד שלכם במבחן? זכרו, גם אם בתחנה מסוימת הרגשתם שפישלתם או נכשלתם או טעיתם, זוהי רק תחנה אחת מתוך 12. שנסו מותניים, הרימו ראש, ויכנסו לתחנה הבאה להתחלה חדשה. הבוחנים בתחנות הבאות אינם יודעים כיצד תפקדתם בתחנות הקודמות, והדבר לא ישפיע עליהם. התוקף הוא המדד שמבטיח שהמבחן באמת בודק את מה שהתכוון לבדוק, ולא מושפע מהטיות שונות. כולכם בוודאי יודעים שבכל מפגש אנושי, וכן כן, גם מפגש בין בוחנים לנבחן הוא מפגש אנושי, אנו נתונים להטיות רושם. סטריאוטיפים שונים, השפעת הרושם הראשוני, השפעת המראה, המגדר, שפת האם, ועוד ועוד. כיצד אנו מנסים להימנע מהטיות אלו במבחן שלכם? ראשית, הערכה של כל נבחן בתחנה מבוססת על מספר פרמטרים מפורטים ומוגדרים ואינה מסתפקת בהתרשמות הכוללת. ככל שהבוחנים נדרשים לשקול את תשובותיכם על פי הפרמטרים המוגדרים, כך נמנעת ההשפעה של ההתרשמות הכוללת שלהם, ואולי המוטה, על הציון. בנוסף, הכשרת בוחנים. כל הבוחנים במבחן עברו הכשרה לתפקידם כבוחנים, ובה קיבלו הדרכה כיצד לצמצם את הטיות השיפוט שלהם. ושוב, מה זה אומר לגבי התפקוד שלכם במבחן? זכרו, כשאתם כבר בתוך התחנה, גם אם
טעיתם, שכחתם, התבלבלתם בנושא מסוים, אל תיפול רוחכם, עוד לא הכל אבוד. המשיכו לענות, נסו להתרכז. אם תצליחו להתאושש ולענות בהמשך נכון, הציון שלכם ייפגע רק בפרמטר אחד או שניים מתוך כל התחנה. נקודה חשובה נוספת. כדי שתוכלו לקבל את כל הנקודות בכל הסעיפים, חשוב לאפשר לבוחנים להגיע איתכם לכל סעיפי השאלות. כל תחנה תוכננה כך שהנבחן הסביר יספיק לענות על כולה. אל תמשכו זמן. אל תנסו בכוונה להרחיב מדי בנושא שאתם מרגישים בטוחים בו. ענו קצר ולעניין. במילים אחרות, אל תתחכמו. כאן אין הרבה מה לפרט. המבחן אמור להיות הוגן, לאפשר לכל נבחן להביא לידי ביטוי את כישוריו ולא להפלות בין מועמדים. הבוחנים וועדת הבחינות עושים מאמץ ניכר על מנת שכך יהיה. ומה זה אומר לגבי התפקוד שלכם במבחן? זכרו, מטרתם של הבוחנים אינה להכשיל אתכם. עזרו להם להגיע להחלטה הנכונה. הגיעו לבושים בצורה מכובדת. התנהגו בנימוס. אל תנסו לשבור דיסטנס עם הבוחנים, אל תפנו אליהם בשאלות אישיות. השתדלו לדבר ברור ולעניין. אם אתם לא מבינים שאלה מסוימת או נתון מסוים, אל תתביישו, בקשו הבהרה. אם כתיבת נתונים עוזרת לכם לארגן מחשבות, בקשו נייר ועיפרון. קחו לכם רגע לחשיבה אם צריך, זה לא יפגע בציונכם. ולבסוף, הגיעו אופטימיים והשתדלו לשמור על האופטימיות לאורך כל המבחן. בהצלחה! כעת נציג בפניכם סימולציה קצרה של שאלת מבחן מאחד המועדים האחרונים, המדמה את המפגש בין הנבחן לבוחנים. בוקר טוב, אני ירון רודניצקי. בוקר טוב ירון, שמי פרופסור הלוי. בוקר טוב, שמי דוקטור עמיאל. אנחנו נציג לך מטופלת ירון. הפרטים שלה יופיעו על מסך המחשב, ובהמשך גם תוכל לצפות בהדמיות. יש לך דף ועט. לפני שאתה מתחיל לענות, תחשוב, תארגן את התשובה ותתחיל לדבר. בהצלחה. אז מדובר במטופלת בת 79, ברקע שלה יתר לחץ דם והיפרליפידמיה, אשר פונה למיון בשל כאב בטן דיפוזי, מזה יומיים טרם פנייתה. ללא תלונות גסטרואנטרולוגיות נלוות, מה לדעתך השלב הבא בניהול המקרה הזה? אז ראשית אני רוצה להרחיב את האנמנזה, לשאול על האופי של הכאב, על המיקום בבטן, משך הכאבים, מתי התחילו הכאבים, האם הכאב הוא קבוע, הולך או בא, ולהוסיף לזה שאלות נוספות, האם היה חום, היו הקאות, הפרעות ביציאות, האם היו תלונות אורונריות. אז הכאב הופיע בפתאומיות לפני כיום, והוא הולך ומחמיר. אז אני אעבור בשלב הזה לבדיקה הגופנית מקיפה, בדגש על בדיקת הבטן, אם יש סימני גירוי צפקי, כולל בדיקה של המפסעות, חפש צלקות ניתוחיות או בקעים בצלקות או במפסעות, ומשלים בדיקה רקטלית. לזה אני ארצה להוסיף בדיקות מעבדה, ספירה, כימיה, תפקודי כליות, תפקודי כבד, ובעיקר גזים עם דגש על לקטט. טוב, לגבי השאלה של כאבי הבטן, אז יש רגישות דיפוזית בכל הבטן, כשהכאב מתרכז בעיקר בבטן ימין תחתונה, ומתוך בדיקות המעבדה אני אקריא לך את מה שנראה הכי חשוב. אז הספירה הלבנה היא של 37,000, ה-pH הוא 7.3, ה-PO2 הוא 24, ה-PCO2 הוא 44, ה-basic cess מינוס 4.8 והלקטט הוא 8.2. בסדר, אז איך תרצה להתקדם בניהול המקרה? ההערכה הראשונית שלי, שהמטופלת במצוקה בטנית, עם חשד לסבל של מעי. קודם כל, אני רוצה להתחיל בטיפול ראשוני, לתת לה נוזלים, לתת לה צום נגד כאבים, ובמקביל אני רוצה להתקדם איתה לצילום, להדמיה, לעשות צילום חזה, צילום בטן, לראות שאין אוויר חופשי מתחת לשרפות, ואם אין לי אוויר חופשי, הייתי מתקדם לסיטי, סיטי אנגיו של הבטן והאגן. אוקיי, אז מופיעות במחשב שממולך שקופיות שייכות לצילומי סיטי בטן שיכול לעברה. אתה יכול לתאר לנו מה אתה רואה ואיך אתה מתקדם בהבחנה ובטיפול החולה הזאת. אז לפי מה שאני רואה בתמונות האלה, מדובר בסיטי בטן ואגן, פרוטוקול אנגיו, ואני מבין את זה לפי החומר ניגוד שאני רואה באורטה.
ומה שאני רואה פה זה שניתן לצפות בפגם מילוי של חומר ניגוד ב-SMA הדיסטלי, דיסטלית למוצא שלו, וזה ממצא שיכול להחשיד לאיסקמיה מזנטריאלית. הייתי כמובן רוצה לראות את שאר המעי, לראות שאין סימנים של סבל של המעי ב-CT. אוקיי, אז איך אתה מתקדם? אז קודם כל הייתי ממשיך בטיפול, בהחיית נוזלים, הייתי מוסיף לה אנטיביוטיקה רחבת היקף, הייתי מסביר למטופלת ולמשפחה שלה על חומרת המצב ועל הצורך בהתערבות מהירה, ולוקח את החולה ללפרוטומיה חוקרת. אוקיי, ירדת על חדר ניתור, בפתיחת הבטן אתה מוצא ש-190 סנטימטר דיסטלים של המעי הדק ומעי גס ימני עולה, הם נמקיים, ו-90 סנטימטר פרוקסימליים של מעי דק בצבע כחלחל עם המטומות. מה הגישה הטיפולית שלך במקרה הזה? למעשה, אני צריך לטפל בשתי בעיות עיקריות. אני צריך לכרות את המעי הנמקי מצד אחד, ומצד שני, אני צריך לנסות לחדש את זרימת הדם ב-SMA. בשביל זה אני הייתי גם קורא לעזרה של כירורג כלי דם. אז קראת לכלי דם, ובדרך, דרך ארוכה, אז הוא מבקש שתתחיל בלעדיו ולא לחכות לו. מה אתה עושה בהמשך הניתוח הזה? אז בשלב הראשון, עוד לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לתקשר עם המרדים, שהוא מבין שהמצב של החולה היא שהיא בסכנה, ושצריך לשמור על הטמפרטורה שלה ועל הלחץ דם שלה, ושהיא בעצם יכולה לקרוס ברגע שאנחנו פותחים את הבטן. בכניסה לבטן, אני קודם כל סורק את המעי, מהטרייץ עד הרקטום, או עד המעבר סיגמה רקטום, ומעריך את המקטעים, בעצם רואה את מה שתואר לי בניתוח. אם יש נוזל מהבטן, הייתי לוקח נוזל לתרבית. הייתי מחפש למשש את הדופק של ה-SMA, ועד שיגיע הכירורג כלי דם, אני מתכנן קודם כל לכרות את המעי הנמקי, את המעי הדק והקולון הימיני. אני אעשה שחרור לטרלי של הקולון הימיני, lateral to medial, תוך כדי שאני מוריד את התרסריון מטה. אני כורת את המעי הדק קצת לפני הקו דמרקציה הפרוקסימלי, וקצת אחרי הקו הדיסטלי בקולון. ומשלים את הקריטה של המזו, מוציא את המעי הנמקי, תוך כדי שאני מקפיד לשמור על האורטר הימיני. אני מקווה שבשלב הזה כבר מגיע הכירורג כלי דם, וביחד אנחנו נעשה ניסיון של רווסקולריזציה של ה-SMA. אוקיי. בסדר. אז בעצם אתה נשאר עם גדם פרוקסימלי של ג'ג'ונום של בערך 90 סנטימטר, שהצבע שלו הוא צבע של מעי עם איסקמיה מתקדמת. מה אתה יכול לעשות עכשיו? למעשה, אני קראתי איפה שאני חושב שנגמרת הגנגרנה, אבל אני לא באמת יודע מה היקף האיסקמיה. בשלב הזה, הייתי מעדיף להשאיר את הגדמים של המעי הפרוקסימלי והדיסטלי סגורים בבטן. הייתי רוצה לסיים את הניתוח כמה שיותר מהר, משאיר את החולה מורדמת ומונשמת, ומתכנן סקנד לוק בעוד 24-48 שעות. כדי לראות אם יש קו דמרקציה חדש, לראות איך המעי מתאושש. אוקיי, אהרון, עברו כבר 48 שעות, החולה היא יציבה, היא בלי וזופרסורים. אתה מוריד אותה שנית לחדר ניתוח לסקנד לוק, ושארית המעי ה-90 סנטימטר נראים תקינים, המעי גס תקין. מה האפשרויות שעומדות בפניך לשחזור מערכת העיכול של הגברת? אז למעשה, הדילמה שלי, האם לעשות השקה, או השקה ראשונית של המעי הדק לקולון הרוחבי, או להוציא פרוקסימל איליוסטומי עם כל המורבידיות שבא עם זה. ואם הייתי מוציא גם איליוסטומי, הייתי מצרף לזה גם את הגדם הקולוני כמוקוס פיסטולה, אם הייתי יכול. אז אלה בעצם שני הדברים שאני נע בהם, בין לעשות השקה לבין להוציא איליוסטומיה. איזה קריטריונים יעזרו לך לקבל החלטה לכאן או לכאן? הקריטריונים שהנחו אותי להחליט אם אני עושה השקה או מוציא סטומה, הם בעצם, קודם כל, המצב הכללי של החולה. האם היא עדיין בשוק, מה רמת הספסיס שלה, האם היא תלויה בפרסורים. דבר שני, אם אני כבר בתוך הבטן, מה המצב הרקמות בבטן? איך נראה המעי, האם הוא בצקתי, היפרמי, האם יש עדיין סימנים של פריטוניטיס? ולזה אני צריך לשלב גם את הרקע של החולה, את הגיל שלה, את המחלות רקע, את המצב התפקודי.
ולפי זה אני אחליט. כאשר השאיפה היא כמובן לחבר, להשיק במידה והחולה תעמוד בזה. אוקיי, אירון, ענית פחות או יותר לשאלות ששאלנו, ותבוא לתחנה הבאה, אני מאחל לך בהצלחה. תודה רבה. עם גמר הבחינה יוזמנו הנבחנים אחד-אחד לחדר, בו ימסרו לנבחן התוצאות. עבר, נכשל או מצטיין. בהצלחה ותודה.